שלומי מטיפוסט. היום אני רוצה לעשות לכם אנבוקסים, פתיחת קופסה וסקירה של המוצר הזה. זה רמקול בלוטוס של חברת יונדאי, הדגם שלו זה i80. אני אעשה לכם סקירה בחלק הראשון של הסקירה, אנחנו נעשה בעצם פתיחה של הקופסה, אני אראה לכם מה יש בפנים, איך נראה המוצר עצמו, ולאחר מכן נעשה בדיקה שלו ונעשה ככה, ניתן קצת חוות דעת כמה שאפשר להעביר איכות שמע דרך הסרטון, כדי שתוכלו לדעת אם הרמקול הזה עובד להשתלם לכם ואם שווה לקנות אותו. אני אשים קישור כמובן בתחתית הסרטון, בתיאור של הסרטון תוכלו לראות קישור לרכישה של הרמקול הזה אם תהיו מעוניינים. וזהו, צפייה מהנה. שפתחנו את הקופסה והראיתי לכם פחות או יותר מה מגיע בפנים. כרגע נעבור לבדיקה של הרמקול עצמו. מבחינת הצד הטכני של הרמקול, הוא מגיע עם ספק של 5 וואט, שלדעתי לגודל כזה זה באמת, אפשר להגיד שזה מאוד מאוד חזק. מבחינת זמן עבודה, הנתונים של, בוא נגיד, הנתונים של החברה עצמה או נתוני יצרן, מדברים על טיפה יותר מ-8 שעות רצוף, עבודה רצוף. הרמקול מגיע כמובן עם סוללה פנימית ומתאינים אותה דרך הקבל מיקרו USB שכמובן מצורף. מבחינת המשקל שלו הוא 166 גרם, זה ממש לא כבד, מצד שני זה גם לא כל כך קל. זאת אומרת, ראיתי, יצא לי לראות רמקולים שהם קצת יותר קלים, אני מניח שזה בא בחשבון על האיכות של המוצר עצמו. כמה פיצ'רים ככה קטנים שלפני שאני ניגש לבדיקה של הרמקול עצמו. בחלקו הקדמי של הרמקול אתם יכולים לראות שיש כפתורים. הכפתורים הם בעצם כפתורי שליטה על המוזיקה, שזה play, pause, next ו-previous, בעצם לעבור בין השירים. בנוסף יש פה בעצם כפתור שנראה כמו כפתור של טלפון. הכפתור הזה הוא בעצם מיועד למענה לשיחות. אחד היתרונות של הרמקול זה, מעבר לזה שהוא רמקול אלחוטי ויש לו את כל היתרונות של רמקול ככה נייד, יש לו מיקרופון מובנה. מה שזה אומר שאתם יכולים לחבר את הרמקול הזה לטלפון הנייד שלכם, ובעצם ברגע שאתם מקבלים שיחה, אתם יכולים לענות ישירות מהכפתור הזה, הכפתור השמאלי, ובעצם לנהל את השיחה על גבי הרמקול ולא דרך הטלפון, בדומה לאוזנייה אלחוטית. זה בעצם אותו דבר, רק שזה ברמקול ולא באוזנייה. מעבר לזה, הרמקול עצמו מקבל, יש לו כניסה של כרטיס מיקרו SD, ככה שאם יש לכם מוזיקה שאתם רוצים להוריד ישירות לכרטיס הזיכרון, אז באמת אתם יכולים לעשות את זה ישירות ולהשתמש בו בעצם כנגן מוזיקה לכל דבר. יש לו כניסת AUX, בעצם כניסה של כבל 3.5 מילימטר, שמאפשר בעצם לחבר נגן MP3, וכמובן את הפלאפון שלכם אם אתם רוצים לחבר את זה שלא בצורה אלחוטית. יש פה כפתור כמובן שמראה לכם על מצב הסוללה, אם היא פועלת, היא כמובן גם עם הרמקול דלוק או כבוי, והכניסת מיקרו USB שהיא מיועדת גם להתנה וגם בעיקר להתנה במקרה הזה באמת. בחלק התחתון של המכשיר אתם תוכלו לראות את כפתור ההדלקה. ברגע שאני אדליק אותו אנחנו נקבל איזושהי Hello, Hyundai. Enter Bluetooth. 进入蓝牙.
connecting, please wait, 等待连接. אוקיי, אז באמת יש לנו איזושהי אינדיקציה על זה שהרמקול כרגע נדלק, והוא מבקש מאיתנו לחבר בעצם כרגע את כן בלוטוס. אז אני כרגע אשתמש בפלאפון, ואני אחבר, אני בעצם אנסה לאתר את הרמקול דרך הממשק בלוטוס כאן במכשיר. אני אפעיל את הבלוטוס. כרגע מחפש, אנחנו כבר נראה באמת אם הוא מצליח לאתר. יש פה משהו שנראה כמו סימן של אוזניה, אני פשוט אלחץ על זה, אני מניח שבמידה, אוקיי, כן. במידה אוקיי, אז זה גם נתן לנו בעצם התראה על זה שהרמקול כרגע התחבר, ויש פה נורה שזה דלוק, אוקיי. כרגע אנחנו מחוברים כמו שניתן לראות כאן בטלפון, וכרגע אני אכנס ככה ליוטיוב ואני אשים איזשהו סרטון שאני אכנס בעצם לכאן. אכנס ל... שנייה, אני רק יוצר חשבון, אוקיי. אוקיי, בואו נחפש איזשהו שיר, כדי לראות באמת את ה... גם, דרך אגב, גם לחיצות, גם אם אני כרגע לוחץ, והטלפון שלי יש בעצם, אני מוגדר שברגע שיש לחיצה אז יישמע צלצול, אז אני שומע את זה דרך הרמקול, מה שאומר שכל דבר שתעשו יישמע דרך הרמקול ולא דרך הפלאפון. אני כרגע אכנס לאיזשהו שיר. השליטה על הווליום מתבצעת דרך הטלפון שלכם או דרך הנגן שאותו אתם מחברים לרמקול. רגע, אני אגביה להכי חזק, אני מקווה שתצליחו לשמוע. בעצם כמו שראיתם, לחצתי כרגע על כפתור הפאוז, שהוא בעצם גם כפתור הפליי, והוא עצר באופן אוטומטי את המוזיקה כאן במכשיר. אני אנסה ללחוץ שוב ולראות אם זה עובד. אוקיי, אז כמו שאתם רואים זה עובד, הכפתור הזה עובד. בואו ננסה לבדוק את כפתור ה-next. Next וה-previous, בעצם לעבור בין השירים. חברים, אז כמו שאתם רואים, מבחינת האיכות שמע, אני יכול להגיד לכם שהרמקול הזה מציג ביצועים באמת באמת מרשימים, במיוחד בהתייחס לזה שמדובר ברמקול באמת קטן. אם תשימו לב, כשאני שם אותו על היד, הוא הרבה יותר קטן מכף היד שלי. אני חושב שיונדאי עשו פה גם, מבחינת העיצוב הם עשו פה אחלה עבודה. קצת מפריע לי שהרמקול, שיש לו בעצם גימור מבריק, ככה שכל נגיעה כמעט ניתן לראות על הרמקול עצמו. זו הייתה בעצם ככה סקירה קצרה ובדיקה לראות באמת את החיבור. כמו שאתם רואים, החיבור מאוד מאוד קל. סך הכל להפעיל את הרמקול עצמו, הוא עובר מיד למצב של קליטת התקני בלוטוס. הפעלתי בטלפון הנייד שלי את הבלוטוס והוא איתר מיד את הרמקול. החיבור אורך לא יותר מחמש שניות. ועוד פעם, זה לדעתי רמקול שבאמת שווה לקחת לטיולים, ככה להוציא באמת מהתיק רמקול קטן ולשמוע אחלה מוזיקה, לדעתי באמת זה שווה מאוד. הרמקול עולה 150 שקלים, אפשר להשיג את הרמקול הזה בחנות שנקראת מפרץ הטכנולוגיה. אני מניח שיש את הרמקול הזה בעוד חנויות אחרות, אני לא יודע לגבי המחירים, אנחנו ככה קיבלנו את הרמקול הזה לסקירה מהחנות הזאת. אני אוסיף, כמו שאמרתי, לינקים בסרטון, בתיאור הסרטון, כדי שתוכלו לרכוש את הרמקול במידה ואתם מעוניינים.
אני רוצה לציין דבר אחד נוסף, אנחנו נעשה בקרוב מאוד הגרלה על הרמקול הזה. אני לא יודע אם זה יהיה בדיוק בצבע הזה, יכול להיות שזה יהיה צבע אחר, אבל זה פחות רלוונטי. אנחנו נעשה הגרלה על רמקול חדש לגמרי, והרמקול הזה יכול להיות של אחד או אחת מכם, ותוכלו לזכות בו. אנחנו כמובן נעדכן בסרטון הזה בפרטים, וגם באתר שלנו תתעדכנו. תודה רבה שצפיתם, ומקווה שתהנו.